אני רוצה לדבר קצת על דרך הלוחם היום. בימים עברו לוחם לא היה נהיה לוחם, הוא היה גדל לתוך זה, הוא היה צומח לתוך זה מילדות, מהשבט, או הוא היה נהיה קודם כל נושא כלים לפני שהוא נהיה אביר, הוא היה אוכל הרבה עבודות שחורות ומטלות שחורות לפני שהוא היה מקבל את הזכות לרחוץ באור התהילה. והיום זה לא ככה, היום לאנשים אין סבלנות להשקיע בשום דבר כמעט, אבל נדבר ספציפית על אומנויות הלחימה כי זה התחום שלי. לאנשים אין את הסבלנות להשקיע, להתאמן בבית לבד, ללמוד לבד, לתרגל שוב ושוב ושוב, כי אנחנו מדברים פה בסך הכל על קישוריות של המוח, של המערכת העצבית לשרירים, חיווט מחדש של מערכת העצבים. חייבים להשקיע בזה, חייבים להשקיע זמן, מאמץ כדי לעשות את זה. והיום אנשים פחות אוהבים לעשות את זה, בטח שלבד. כשיש קבוצה זה הרבה יותר קל כמובן, וגם אז חשוב להבין שלוחם הוא לא רק מישהו שמתמחה בתחום אחד של ספורט, ואני בכוונה אומר ספורט, או בסגנון אחד ויחיד מעולם אומנויות הלחימה. מי שמתמקצע למשל רק בהיאבקות הוא לא לוחם, הוא מתאבק, הוא יהיה מצוין בהיאבקות, הוא יוכל להיות אלוף העולם בהיאבקות, הוא לא יהיה לוחם. להיות לוחם יש קטע מנטלי מאוד מאוד חזק, קטע פסיכולוגי מאוד מאוד חשוב, שצריך להבין את הפסיכולוגיה ואת המנטליות של קרב. וכשאני אומר קרב, אני לא מדבר על קרב זירה. קרב זירה הוא קרב זירה, כשאני אומר קרב אני מתכוון קרב בחיים האמיתיים, איום אמיתי על החיים. זה שונה לחלוטין מקרב ספורטיבי בזירה. ונכון, יש מצבים בחיים שיאלצו אתכם להוציא את הלוחם הפנימי שבכם מעכשיו לעכשיו בלי שום הכנה מוקדמת. לפעמים זה יכול להוביל לאסון, זה יכול להצליח, אבל זו כמובן לא שיטה להיות לוחם. ותרבות האינסטנט המיידי שיש היום היא מחלה קשה. כדי להיות לוחם צריך להשקיע זמן, צריך ללמוד מגוון יכולות, צריך לדעת גם לעבוד על הקרקע, גם לעמוד בעמידה, גם להפיל, להיאבק, גם להשתמש בכלי נשק, לדעת לאלתר כלי נשק. יש הרבה מיומנויות שקשורות בלהיות לוחם. להבין את הפסיכולוגיה ואת הפילוסופיה של לחימה, לצורך, אפילו במובן הפשוט של לברוח, להילחם או לקפוא. אז חשוב ללמוד יותר מסגנון אחד. אלא אם כן הסגנון שאתם לומדים מכיל ממש הכל, וגם אז כדאי תמיד להיחשף לסגנונות אולי שכן ממוקצעים במשהו ספציפי ולהשתפר ביכולת מסוימת בצורה ממוקדת. אבל חשוב להבין שללמוד תחום שהוא נישתי זה נחמד, זה ממקצע מאוד, אבל זה לא מה שיהפוך אתכם ללוחם מלא. בשביל לוחם מלא צריך סט מלא של יכולות, ועדיף להיות 80 בהרבה יכולות מאשר 100 ביכולת אחת, כי אם אתם 100 ביכולת אחת ואותה יכולת כרגע מנוטרלת מכם, למשל אתם 100 בעמידה על הקרקע, אתם עושים אחלה אגרוף תאילנדי, אתם אלופים ב-17 תחרויות באגרוף תאילנדי, הפילו אתכם לקרקע ואתם עכשיו על הרצפה ואתם לא יודעים מה לעשות שם בכלל. זה בעיה. אני לא מדבר עכשיו שאם אתם נלחמים נגד חגורה סגולה ב-BJJ ויש לכם ידע סביר על הקרקע, הוא עדיין ייקח אתכם, זה התחום שלו. קחו אותו לעמידה, כנראה יהיה לו יותר קשה מכם אם אתם אלופים בעמידה. אז צריך לדעת להיות מסוגל להפעיל כל מיני יכולות ולרכוש מגוון מיומנויות לחימה. ואני כמובן מזמין אתכם לבוא ללמוד אצלי, כי אני מלמד בצורה מאוד מאוד עגולה ומגוונת.